אז מה חברים, כאן נבוא מקלאש רויאל IL, וכאן פה עם עוד פעם שתי חברים שלי, אושר ויובל. ואושר תגיד שלום. שלום. יובל תגיד שלום. שלום. אז יצא אתגר חדש כפי שאתם רואים, האלקטרו ויזארד. הוא יצא לפני כמה שעות כנראה, או אתמול. לא, היום. אז אושר בינתיים שיחק והוא הגיע למשחק הרביעי עם 2 הפסדים, אבל לא נורא. יאללה אושר תשחק, נקווה שהוא יצליח. בואו נתחיל עם המשחק הראשון, נקווה לטוב. אז זה הדק כמו של יובל בסרטון שנעלה, כי נעלה 2 סרטונים. כן, בגלל שלא העליתי הרבה זמן, וגם תחכות קצת, יהיה לכם גם פתיחת תיבות מטורפת. עם מג'יקה, סליחה, לא סופר. עם מג'יקה, 2 גולדן, ואפילו ננסה להוסיף עוד איזושהי טבע טובה. אולי עוד גולדן או טבע אחרת. אז זה הדק כמו של יובל שנעשה את הסרטון. אז בואו נתחיל. אז נכנסנו למשחק הראשון. בואו בינתיים ניתן לאושר לדבר. הוא זה שמשחק פה. לא, אז לא. ארנה שישית. או שלא בארנה 6, הוא בכלל בארנה אחרת לגמרי, פשוט כמו שאתם יודעים, ככה זה בצ'אלנג'ים. כמו שהאלקטרו ויזארד עכשיו ממש מוריד את הבאולר בקלות. הוא שם פרינסס כרגע. אלקטרו ויזארד לא הלך על הפרינסס, זה מה שחבל. אוקיי, עכשיו הוא שם למברג'ק. אני לפחות שהוא לא אוקיי, הוא הרג את האייס ויזארד שלי. אני מנסה לעשות פה קאנטר פוש קטן. לא אלקטרו ויזארד עכשיו, אבל יש לו לוג. לפחות שהוולקרי תיתן מכה. אוקיי, היא נתנה מכה. אני לא בזבז לוג, אני אשים פה אלקטרו ויזארד גם. שים כמה חצים. אוקיי. בינתיים אני אחכה להתקפה שלו, ואז אני אדע מה צריך לעשות.